نحن مدميانين هو الساب هو الساب اف احد لو عسى אז לכן רבותיי לדעת יש כן מישהו שמחזיק אותנו לידיים שלו משגיח מן החלונות אפילו שיש הסתרה אבל משגיח מן החלונות מציץ מן החרקים אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת אסור לנו לשבת חס ושלום בהרגשה שאנחנו לבד לא משנה אם בזה כמו שאמרנו אם בזה קטע הפרטי שלך או זה הקטע הכללי של כלל ישראל המצב היום נראה קטסטרופה, זה ודאי, כל אחד מרגיש את זה. אם זה בפרנסה, אם זה בגזירות הכלכליות, אם זה בביטחון, פחד אימים. יישוב חומש. היה שם זה, דקירה, אז בגלל שנתנו להם פרס, מפנים את האזור. אתם שמעתם פעם בית משוגעים כזה? ערבי אחד, עכשיו סיפרו לי באותו, לא ידעתי, זה ערבי אחד, מחבל, עשה שביתת רעב, שחררו אותו. אני הייתי אומר לו, תמשיך, תמשיך אח שלי, אנחנו מחזיקים לך לא רק את עצמו, גם את הראש, רק חכים שתמות, תמשיך, תגיד לי, תשכנע את כל החברים שלך לעשות שביתת רעב אם אתה יכול, שכולם ישבתו רעב, שלא יאכלו בחיים, שלא ישתו, שימותו, אתה רוצה שפל ומתועב, אין לך רשות לאכול מהעולם של השם, יבח שמך, אל תפסיק את השביתה, תזהר, אסור, אני אומר לך, אתה אומר אסור דורייתא אם אתה מפסיק את השביתה, אני הייתי משכנע אותו, לא, אל תשבות, אל תשבות, תאכל. מה יאכל? שיאכל, הייתי נותן לאכול ציאנית, הייתי נותן לאכול. מה יאכל? יבח שמו, רצח יהודי, על מה יחיה, על מה? תגידו לי אתם, זה מדינה של אנשים נורמליים? אבל זה רצון השם. למה? אני השם, בסוף הסיפור נבין הכל. פתאום הכל נתפר, טק, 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 הכל סודר, הכל כל כך מדויק. לא הבנו אז, נכון. סופו של תהליך רבותיי, הובנו הדברים.